מה עוד עושים עם מבנים מאוינים? חיתוך קבוצות. אם נתונים משתי קבוצות שהן כבר ממוינות, למצוא את החיתוך שלהן לוקח זמן מהיר. מה זה חיתוך? אני אזכיר לכם, אם יש לכם קבוצה A וקבוצה B, C זה החיתוך של שתי הקבוצות, בסומן A חיתוך B בצורה כזאת. כלומר, C הוא קבוצת האיברים שנמצאים גם ב-A וגם ב-B. יש כבר בשפת מטלאב פונקציית ספרייה שנקראת intersect, הסינטקס הפשוט שלה הוא C, בעצם החלק הזה הוא לא חלק מהסינטקס, intersect של A ו-B ייתן לנו קבוצה של החיתוך של A ו-B ממוינת בסדר עולה, כי ממילא הוא צריך למיין. יש עוד כל מיני cases למטריצות ולדברים אחרים שאני לא רוצה להיכנס אליהם. הזמן שהתוכנית הזאת עובדת היא זמן אין לוגן, כי היא פשוט צריכה למיין והיא מהירה ואין שום סיבה להתחרות בה, מלבד הסיבה הקבועה שלנו שאנחנו רוצים לפתח את החשיבה האלגוריתמית, והטכניקה שאנחנו כאן כל הזמן מתרגלים בשלב של החיתוך והאיחוד, וגם בשלב שעשינו קודם של היוניק, שבה עשינו איזושהי סטריקה מסודרת על הדברים וכל פעם פתרנו את הבעיה. הסריקה הזאת במרצורט הלכה עבר עבר על הקטן ביותר ופתרה בעיות. אז הגישה הזאת של עבר עבר הקטן ביותר פותרת בעיות, זה הגישה שאני רוצה להפעיל באלגוריתם שלנו. אבל בואו נתחיל קודם כל עם האלגוריתם הלא יעיל. האלגוריתם הלא יעיל הכי מטורף שיש, בהינתן A ו-B שמייצגים מערכים, אני רוצה להחזיר קבוצה C שהיא החיתוך, NA נסמן כאורך של A, NB האורך של B, NC נשים בתוכו את המינימום בין A ו-NA ו-NB, כי אין שום סיבה בעולם שנבזבז סתם זיכרון, ואין סיבה שהחיתוך יהיה יותר גדול מאשר המינימום ביניהם. ואז נכין מערך באורך ה-NC הזה, שימו לב שבסוף בסוף נקצץ מהמערך את הדברים המיותרים, פשוט בתוך IC יהיה כמה איברים, IC ועוד אחד, IC יהיה המקום הבא במערך שאליו מיועד לשים איבר, ומכיוון שלא הגענו אליו, אז צריך פחות אחד איברים לקצץ, ולכן אנחנו נעשה את זה. אוקיי, אז זה C, IC מתחיל בערך אחד, כאשר השמורה היא ש-IC מצביע על האיבר הבא בתור, שהוא פנוי, להטענה, ומ-IC ומטה, C מכיל את החיתוך של האיברים שכבר ראינו ב-A וב-B. את מי ראינו ב-A וב-B? אנחנו עוברים על כל הזוגות IA ו-IB, ואם מוצאים איבר ב-A במקום ה-IA שמשתווה לאיבר ב-B במקום ה-IB, אנחנו מיד מעדכנים את C במקום הפנוי ומסיימים בו את האיבר הזה. ומה? כמובן מגדילים את IC ב-1 כדי שאצביע על המקום הפנוי הבא. הסיבוכיות של הדבר הזה נראית פה מול העיניים. מכפלה של NA ב-NB, כלומר ריבוי. אנחנו לא רוצים לעשות בזמן ריבוי, רוצים לעשות בזמן N לוגן. ובהנחה שהמערכים כבר מעוינים, אנחנו אפילו רוצים בזמן לינארי. אז הנה יש לנו שתי קבוצות שמייצגות מערכים ממוינים. הקטן ביותר נמצא בראשון והגדול ביותר נמצא באחרון וגם פה. ואני רוצה לעשות את החיתוך בין שני הקבוצות האלה. זה כבר קבוצה וזו כבר קבוצה. מה זאת אומרת קבוצה? היא ממוינת ואין בה חזרות. כלומר את הקבוצה שהמערך הזה שווה ליוניק שלו. 14 הוא הקטן ביותר פה. ו-6 הוא הקטן ביותר פה. אבל 6 קטן ב-14. לכן 6 הוא הקטן ביותר. זו דרך חשיבה שהייתה לנו במרג'ינג של שתי מערכים. אמרנו 6 זה הבא בתור לטפל בו, כי הוא הקטן ביותר שיש. במקרה שלנו, מכיוון שהוא הקטן ביותר שיש, והוא לא שווה לקטן ביותר שיש פה, אז הוא לא בחיתוך. אנחנו יכולים לזרוק אותו מהמשחק. אז בואו נזרוק אותו מהמשחק. זרקתי אותו. במציאות, במקום לזרוק אותו, אני פשוט מקדם אינדקס. עכשיו הקטן ביותר והקטן ביותר השתוו,
אז בניגוד למר שהייתי לוקח את ה-14 ו-14, את שניהם מעביר למערך המיזוג, כאן לוקח בדיוק אחד מהם ושם למערך החיתוך. אז אני שם את 14 בחיתוך. בוא נשים אותו פה. זה, כאן יהיה החיתוכים של כל האיברים. וכמובן מקדם את שתי האינדקסים באחד. את זה קידמתי באחד. בוא נקדם גם את זה באחד. שוב משווה את הקטן עם הקטן. זה הכי, סליחה, זה הכי קטן שיש. ולכן הוא הבא בתור. הוא לא בחיתוך. אני זורק אותו. מה זה זורק אותו? מתקדם באינדקס באחד. ושוב משווה את שתי הדברים האלה, וזה הקטן, סליחה, וזה הקטן ביותר, ומקדם אותו. כי הוא לא שווה. הפעם זה הקטן ביותר, אני זורק את 23. והקטן ביותר הוא 30, וכן הלאה. אבל מה הרעיון הכללי? אני משתמש באותה גישה שהייתי עושה באלגוריתם מיזוג. מסתכל על הקטן ביותר, מקדם את מה שצריך ומטפל בה בקטן. שאלה רק מה אנחנו עושים במיזוג, מה אנחנו עושים בחיתוך ומה אנחנו עושים בהמשך בייחוד. כל אחד מהם עושים משהו קטן שקשונה, אבל החשיבה להתקדם עם הקטן, להתקדם עם הקטן, להתקדם עם קטן, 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 ולעשות כל מיני פעולות במקרים יוצא דופן כמו שוויון, זה בדיוק ההבדל בין שלושת האלגוריתמים. אז האלגוריתם שלנו מקבל מערך A ומערך B שאנחנו מניחים שהם קבוצות. הסיום A שווה יוניק A ו-B equal יוניק B, זאת אומרת ש-A ו-B הם ממוינים ללא חזרות. בוא נשים ב-C, ב-NC כמו קודם את האורך המינימלי בין האורכים ונקצה זיכרון באורך NC, כדי לשים בשם את תוצאות החיתוך, יהיה בו קצת אורך מיותר, אבל בסוף, כמו שעשינו קודם, נקצץ את האורך הזה. המקום ה-IC הוא המקום הפנוי, פחות אחד הוא המקום האחרון שמלא, אז כל ההמשך לא במשחק. אוקיי, אז C מקבל מערך באורך מספיק כדי להכיל את החיתוך, IA מתחיל ב-1, IB מתחיל ב-1 ו-IC מתחיל ב-1. מה זה אומר IA מתחיל ב-1? IA מצביע על המועמד הבא בתור לבדיקה, ב-A, IB מצביע על המועמד הטוב הבא בתור לבדיקה ב-B, ו-IC המקום הפנוי הבא ב-C, והשמורה שלי שכל האיברים עד ולא כולל IC, הם החיתוך של כל האיברים עד המקום ה-IA ולא כולל, ועד המקום ה-IB ולא כולל. כרגע שלושת הקבוצות האלה ריקות, ולכן הנכונות בבסיס האינדוקציה היא נכונות באופן ריק. הלולה הזאת שאני עושה פה ממשיכה כל עוד אף ערימה לא התרוקנה. כלומר, IA עדיין קטן שווה מ-NA, וגם IB קטן שווה מ-NB. אם אחת מהן התרוקנה, אז לא נשאר מה להוסיף לחיתוך, ואני במילא צריך לסיים את הלולה הזאת. אוקיי? ועכשיו אני עושה את ההשוואה של הקטן לקטן. האם מה שיש ב-A הבא בתור קטן ממה שיש הבא בתור ב-B? אם כן, IA מתקדם ב-1. אם לא, אני משווה גדול. ואז IB מתקדם ב-1. ואם לא, סימן שיש שוויון. אהה, שוויון, מצאנו חיתוך. חיתוך זה משהו מיוחד. צריך במקום הפנוי של C לשים את האיבר החיתוך החדש שמצאנו, ולקדם את האינדקסים של IA ו-IB, שירחיקו את האיבר שהוא משותף לשתי המערכים האלה מהמועמדים, ובצעד הזה מימשנו את הנחת האינדוקציה, את צעד האינדוקציה, דהיינו שבמקום, עד עכשיו במקום ה-C היה חיתוך של כל האיברים עד עכשיו, עכשיו גיליתי איבר חדש שנחתך, ודאגתי שהוא יהיה במקום שלו. ובנקודה הזאת, אני בטוח שקידמתי את IC ב-1, כי באיטרציה הזאת, לא, ה-IC ששווה IC פלוס 1 צריך להיות פה, אני מתנצל, ולא פה. אוקיי? אז זה צריך להזיז לפה. זה לא במקום שלו, צריך להזיז אותו. טוב, זה הסוף, ואנחנו עוברים לאיחוד קבוצות.